נהנים לפי מחיאות הכפיים שלכם. רבי, מחיאות כפיים. טוב, אז זהו, אז אני, אנחנו, מכיוון שאנחנו עושים כדי שידעו כולם פה אלה שפעם ראשונה פה, שאנחנו, כמו שאמרתי, שרים שלושה שירים חדשים וגם חוזרים על השירים הקודמים. יש לנו תמיד כמה דקות לחזור על השירים הקודמים. ועשינו משאל והתברר שהשיר האהוב על כל החברים, על התלמידים, הוא השיר סבתא בנגב. רגע, זהו, אתם יודעים בעל פה כבר. זהו, אבל יהיה יותר ביטחון. ישבנו בצבתא בים מדורה בחצר, אני משתתק לסיפור מרתק, הסבתא סיפרה איך בנגב שמרה בעברית שאת בתי, זיבי הייתם סבתי,